לגעת בריאות הדליבה. אין צריך מילה יפה יותר בשביל זה? רגע, אני לא צריך שאתה תגיד את כל זה. כן, אבל זה, יש פה סאבטקסט פנימי. בטח. כמובן, העיקר זה לא הסיומים, העיקר זה לימוד התורה. רב, לאן אנחנו נוסעים? אני נוסע לקנות חליפה. מה היה הדמות שלך בסרט של אלעד מוקדש? קוראים לי הרב חושן, אין לי שם פרטי. אני גם אבא של יהודה ואני גם ראש הישיבה. מה אני אומר, תרבות יוון? בתור מה? בתור אצלי אליהו חושן. ונוי, אם הופכים את זה, מה זה יוצא? יוון. זאת אומרת, אם יש משהו שאנחנו צריכים לעשות זה להפוך את התרבות של יוון. Yeah, yeah, yeah.